הכספי מהעבר מעורר ויכוח בפתח תקווה בנוגע למינויו של אורי אוהד לתפקיד ראש העירייה. מתנגדיו הפוליטיים של אוהד מתקדמים לעתור לבית המשפט בבקשה לפסול את המינוי על רקע המאבקים המשפטיים המתנהלים נגדו. אלישע בן קימון מביא את הפרטים. אורי אוהד, ראש העיר החדש של פתח תקווה, עוד לא השלים חודש בתפקיד, וכבר מצליח לעורר סערה פוליטית ומשפטית. זה איש שחלם בגיל 3 להיות ראש עיר, ומאז הוא פועל להגשים את החלום בכל דרך שלא תהיה. הוא בא בשם החלום, לא בשם היכולות שלו. נגד אוהד ואשתו הוגשה תביעה על סך 6 מיליון שקלים בגין חובות שהצטברו במהלך 4 השנים האחרונות. התביעה הוגשה על ידי אלירן היקרי שעבד עבור בני הזוג. הם כבר הביאו אותי למקום הכי נמוך שיכול להיות בחיים שלי. אין לי לאן לרדת יותר. כל מה שיכולתי להפסיד כבר הפסדתי, כי חובות של 400,000 שקל הם הכניסו אותי ופגעו במשפחה שלי ברמות הכי קשות. הסיפור החל בשנת 2008, אז הפסיד אוהד בבחירות לראשות העירייה. לא שמור כספים לפעילים, לא שמור כספים לספקים. ניהול חובבני, ראיתי אדם שלא יודע לנהל כסף קטן יחסית. רוני קברה מכיר מקרוב את אוהד. בעבר ניסה לסייע לו להיבחר לראשות העירייה. בימים הקרובים מתכוון קברה להגיש עתירה הדורשת לפסול את מינויו לתפקיד. אדם שלא יודע לשלם כסף לספקים, אדם שלא יודע לשלם כסף לעובדים, אדם שלא נהל את הקופה הקטנה שלו, לא יכול לנהל את העיר שלי. בין היתר שכר אוהד את שירותיו של נון, בעל חברת דפוס מקומית, שהפיץ עבורו שלטים. החוב המקורי היה על 180,000 שקל, שהגיע היום בהוצאה לפועל ל-280,000 שקל, והוא התנער מזה לחלוטין, פשוט הביא אותי לפת לחם, זה פשוט הביא אותי למצב שאני לא ידעתי, לקחתי הלוואות במקומות שהם לא נכונים, והסתבכתי בגללו כלכלית מאוד, סגרתי עסק מאוד גדול. מיד לאחר הבחירות הקימו אורי אוהד ואשתו את חברת שנחאי תקשורת והפעילו באמצעותה עיתון חדשות מקומי. לצורך כך הם שכרו את שירותיו של אלירן כדי שיערוך את העיתון. אמר לעובדים ולספקים, החברה לא מכניסה, הצ'קים דחויים והמשכורת יידחה, אז זה יידחה, ואנשים חודשים שלמים עבדו ולא קיבלו משכורת. בעוד פחות משנה יחליט הבוחר אם להשאיר את אוהד בתפקיד באופן קבוע. עוד קודם לכן יצטרך בית המשפט לפזר את הערפל בנוגע לעתידו.